מדליית זהב לארטיום דוקפוניאט. כל הכבוד לארטיום שזכה במדליית זהב באולימפיאדה טוקיו 2020 שהתקיימה ב-2021 משום מה. בגלל שהיה קורונה ב-2020 אז דחו את זה בשנה, אז ב-2021 ארטיום דולגופיאט זכה במדליית זהב בהתעמלות מכשירים, תרגיל הקרקע. כל הכבוד ארטיום. עכשיו כל הכבוד שהוא זכה במדליית זהב, באמת באמת הביא כבוד למדינה. אבל השם ארטיום דולפוניאט קשה לבטא. נגיד שבמדליית זהב הקודמת שישראל זכו זה היה גל פרידמן. גל פרידמן בשייט זכה במדליית זהב ב-2004 באולימפיאדת אתונה 2004. אז שם היה קל להגיד גל פרידמן, זה שם קל להגיד לציבור הישראלי, אבל ארטיום דולגופיאט זה יותר קשה להגיד. עכשיו לדעתי מי שמצליח להגיד ארטיום דולגופיאט בלי להתבלבל מגיעה לו מדליית זהב. זה לעשות ענף חדש באולימפיאדה, להגיד את השם ארטיום דולגופיאט. מי שאומר הכי קרוב ארטיום דולגופיאט זוכה בזהב, מי שטיפה מתבלבל יזכה במדליית כסף, ועוד איזה טעות קטנה למדליית ארד. איך אומרים את השם הזה? באנגלית כתוב ארטם עם אי. ארטם, ארטם דולגופיאט. אבל הם אומרים, שמעתי את הפרשן, אומר ארטיום או ארטום, ארטום דולגופיאט. איך אומרים את השם הזה? ראיתי שאחרי הזכייה בזהב אז ראינו אותו לתקשורת ו שאלו אותו כל מיני שאלות, אמרו לו תנשח, תנשח את המדליה, תנשח. כאילו לראות שזה זהב אמיתי. והוא נשח, אבל למה לנשוח, למה לנשוח מדליה שיש שם סימנים של שיניים? אז שאלו אותו כל מיני שאלות, אבל לא שאלו אותו את השאלה הכי חשובה. איך מבטאים את השם שלך? אם אני הייתי כתב בערוץ הספורט מראיין את הזוכה מדליה, אז הייתי שואל אותו דבר ראשון, תגיד את השם שלך. הייתי אומר לו תגיד את השם שלך, ואז הוא היה אומר ארטיום דולגופיאט, ואז אנשים היו יודעים איך לבטא את השם הזה. אבל אף אחד לא יודע איך לבטא את השם. ארטיום, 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 דולגופיאט, דולגופיאט, דולגופיאט. זה קצת נשמע כמו כללה. שוב קשלתי דולגופיאט. בלאט דולגופיאט, איזה דרדוס, נכון? אבל באמת כל הכבוד לאדם הזה שזכה במדליה, כל הכבוד, הבאת לנו כבוד, מלא כבוד. איך? אני ראיתי את התרגיל, ממש שמחתי. אבל הבעיה בספורט שיש, נגיד יש ענפי ספורט שקל לראות מי מנצח. אתה
אתה רואה, נגיד, טייקוונדו, היא בועטת בה, היא בועטת בה, היא בועטת בה, אז יודעים מי מוביל, יש נקודות. אבל אתה יודע מה זה בעיטה. אבל בג'ודו, נגיד, אתה רואים שני אנשים מתגוששים, ואתה בכלל לא יודע מי מנצח. אתה צריך שאריק זאב יצעק איפון כדי שתבין מי ניצח. או שהוא יגיד, זה טוב לנו, זה לא טוב לנו. אתה לא מבין, ג'ודו זה ספורט שאני לא יודע מי מוביל, מי מנצח בהתגוששות הזאת של שני גופים. ויש את הספורט התעמלות קרקע, התעמלות מכשירים. אז הוא עושה כל מיני גלגולים וברגים וכל מיני גלגולים. אני בתור צופה, אני רואה מישהו עושה גלגול יפה, אבל הפרשן אומר, הוא עשה צוקהרה עם שלוש ברגים. אתה צריך להיות מומחה כדי להבין מה אתה רואה בכלל. אני ראיתי 8 תרגילים בגמר, כולם תרגילים יפים, לפעמים מישהו נפל. אז כל מה שאני יודע זה, גלגול יפה, אוי, הוא נפל. אבל מסתבר שיש כאילו פרטי פרטים בגלגול, אם זה בורג לפה, בורג לפה, אם זה צוקהרה, שלושה ברגים, שני ברגים. זה כמו נגרות, יש ברגים, יש כל מיני פטישים. אתה צריך להיות מומחה של 20 שנה כדי להבין בכלל מה אתה רואה. אז, ואז נותנים ציון. אני לא אוהב שנותנים ציון באולימפיאדה. אני לא אוהב ענפי ספורט שנותנים ציון. אני אוהב משהו שמודדים, נגיד קפיצה לרוחק. קפיצה לרוחק מודדים, אתה יודע, הוא קפץ 7.20, הוא קפץ 6.30. אז אתה רואה בדיוק איפה הוא קפץ, קפיצה לגובה. הוא עבר את הרף ב-2 מטר 30, יפה. אבל בצוקהרה הזה, בברגים, אז אתה עושה כל מיני דברים, ואז יש שופטים שנותנים לך ציון 15.00356, 9. למה דווקא הציון הזה? כאילו, השופט יכול לרמות. אם זה שופט אנטישמי, נגיד, אז הוא ייתן ציון יותר נמוך ליהודים, לישראלים, נכון? יכול להיות. למזלנו לא היה שופט אנטישמי הפעם, כי עובדה שזכה ישראלי, ארטיום דולגופיאט, זכה, כל הכבוד. אז מי שאומר את השם ארטיום דולגופיאט נכון, מגיע לו מדליה. זה מה שרציתי להגיד.